street. Under the sun, the bastard son, about the clock to feed himself and family. By any means. אותו או לשבוע הבא או בזמן הקרוב, אני לא יודע אם זה שבוע הבא, פשוט לא מצאתי את הזמן לעשות את הלייב. אוקיי, אז במקום הלייב אנחנו נעשה היום את הסרטון. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם משחק שאני שיחקתי בשתי השחקנים ועשינו את אתגר ה-3-3. האם הצלחנו? את זאת עכשיו נגלה. אוקיי, בזמן שאתם תצפו אני אשדר לכם בעצם מה היה במשחק, ואולי אני גם אזרז את התהליך עד הסוף. מה זה לזרז את התהליך? לעשות את המשחק יותר מהר. אוקיי, אחרי הרבה ניסיונות כושלים הצלחתי. אחרי הסרטון הזה אני אראה לכם את כל הניסיונות שאני ניסיתי לעשות את האתגר ולא הצלחתי, ובניסיון 100 שלי, בצחוק כאילו, הצלחתי. אוקיי, אז בינתיים צפייה מענה. אוקיי, הסבר על האתגר. מה זה האתגר 3-3? למי שלא יודע, שכחתי להסביר. אתגר 3-3 זה דק שאנחנו בונים של חצים, כדורי אש, שזה איירורס ופיירבול ולייטנינג ורוקט וכל מה שאפשר לראות על הבניין, פויזן כמובן, כל מה שאפשר לראות זורקים על הבניין הראשי, וכשהבניין הראשי מגיע לדמד שהרוקט, בואו אני אראה לכם מה זה רוקט. רוקט זה הטיל, למי שלא יודע, הנה זה רוקט. כן, שהבניין מגיע לדמג' מסוים שהרוקט יכול להוריד אותו, אז שתי השחקנים זורקים באותו זמן את הרוקט, ואז שתי רוקטים, אני לא יודע איך אומרים רוקט ברבים, אבל שתי הרוקט נוחתים ביחד ועושים 3-3. אוקיי, עכשיו בואו נראה אם אנחנו הצלחנו לעשות אתגר או לא. מה זה אנחנו? אני ואני. סתם. אוקיי, צפייה מענה. הנה, כפי שאתם רואים זה רוקט, הטיל שעכשיו זרקתי. אוקיי, אני התחלתי להשתמש במחשב. מה זה להשתמש במחשב? לעשות קלאש רויאל במחשב במקום בטלפון. אני חושב שיהיה איכות יותר נעימה ככה. לא רק איכות, יותר נוח לי, יותר נוח לכם לצפות מאשר שאני עושה את זה בטלפון. אוקיי, שאלו אותי גם בסרטון הקודם שלי לגבי הסרטון של השאלות והתשובות, אז אני עכשיו אענה. הסרטון של השאלות והתשובות יהיה גם בקרוב, אני מאמין שיהיה אחרי הלייב שאני אעשה כמובן. אוקיי, זה לגבי השאלות והתשובות, והנה אנחנו ממש קרובים לאתגר של ה-3-3. אתם כבר תראו שנשאר לבניין של אונליין גיימס, שזה השחקן הטוב שלי, 43 חיים, ולבניין של הבר דה קלאש, שזה גם אני, נשאר 664, עכשיו 435. אוקיי, עכשיו אני עשיתי סייקל רוקט, כי לא היה לי כאן רוקט, אני צריך שיהיה לי רוקט בשתי השחקנים. עכשיו באונליין גיימס יש לי כבר רוקט, הנה תראו שיש לי רוקט, אני אראה לכם, שנייה, הנה זה רוקט. אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, האם הצלחנו לעשות את האתגר של ה-3-3? כפי שאתם רואים, גם בבר דה קלאש YT, שזה שם הערוץ, יש לי רוקט, הנה כאן תראו. אוקיי, בואו נמשיך לראות ונראה אם הצלחנו או לא. אוקיי, אני מניח שאתם כבר יודעים את התשובה, כמובן שהצלחנו, אבל אחרי הרבה ניסיונות כושלים שלא הצלחתי, אז הנה אתם יכולים אפילו לראות את זה. שימו לב, אני הייתי מוכן עם שתי הרוקט כבר מורמים, ובשלוש דקות אני זרק את הרוקט באותו זמן, ובואו נעשה את הסוף הזה יותר מהר. והנה לכם אתגר ה-3-3, אחרי שהרבה זמן לא הצלחתי לעשות אותו, הצלחתי לעשות אותו, אני ואני. ועכשיו אני אראה לכם כמה ניסיונות כושלים היו לנו. כפי שאתם רואים זה המצליח, זה האתגר ה-3-3 המצליח שעשינו, לא יודע מה יצא לי כאן עיגול עקום, לא חשוב.
זה האתגר 3 הצלחנו, כאן לא הצלחנו, בשתיים האלה לא הצלחנו. תראו כמה פעמים אני גם ניסיתי לעשות את זה עם לירון ולא הצלחתי. מצטער על בעיית האינטרנט. כל זה רק אני ולא הצלחתי לעשות אתגר 3. אוקיי, זה היה הסרטון להיום, מקווה שאהבתם. רק תזכורת, בזמן הקרוב או סרטון הבא, אני לא מבטיח שיהיה סרטון הבא, אבל יהיה בקרוב לייב ויהיה בו הפתעה קטנה לגבי השאלות והתשובות. אני אעשה את הסרטון הזה בהמשך, וכמובן אני אארח גם ילדים שיעשו איתנו את הסרטון, כמו הראל ולירון כמובן, וגם תומר. אם אתם לא מכירים אותם, אתם יכולים לראות את זה בסרטונים הקודמים שלי. אוקיי, אני אשמח ללייקים ולסאבים ולתגובות טובות, וניפגש בסרטון הבא. להתראות יוטיוב, תודה שצפיתם. אוקיי יוטיוב, לפני שאתם יוצאים מהסרטון אני צריך 2 שניות מהזמן שלכם, ואני רציתי להציע לכם להירשם לערוץ שלי בדיוק ככה. לחצו להירשם כמנוי, סאבסקרייב, זה איפה שם הערוץ שלי, רק קצת שמאל, הנה, ממש ככה. להירשם כמנוי, וכמובן לחצו על הפעמון שיתריע לכם מתי שאני אעלה סרטונים, לייבים וכו'. זה כנראה ישאל אתכם את השאלה הבאה. תלחצו שלח לי את כל ההודעות מהערוץ זה, ולחצו שמור. אין לכם מושג כמה זה עוזר לי לקידום הערוץ ולשיפור הערוץ, ותודה שצפיתם, מקווה שאהבתם את הסרטון. ביי ביי יוטיוב, תנו בלייק.